הפקת תעודות ב-EasySail תוכנת מסופונים. נלחץ על כפתור המכירות ונבחר את סוג התעודה הרצויה, למשל הזמנה. ראשית יש לבחור לקוח מרשימה, ניתן גם להוסיף לקוח חדש. כעת נלחץ על הכפתור תעודה מהירה, על מנת לבחור פריטים להזמנה. לאחר שבחרנו את הפריט הרצוי, יש להכניס כמות רצויה וללחוץ על הכפתור אוסף פריט להזמנה. חזרה לתעודה בסיום. ניתן להזמין פריטים גם דרך קטלוג תמונות. נבחר את הקטגוריה המתאימה. ניתן לדפדף בתמונות ולראות איזה פריטים אנחנו רוצים להוסיף להזמנה. ונחזור על אותה פעולה. אוסף כמות ואוסף פריט להזמנה. ניתן גם להגדיל את התמונה על מנת לראות את המוצר יותר טוב. בסיום חזרה לתעודה. כעת נלחץ על הכפתור המשך לשיגור ושגר. המערכת מייצרת תעודה ואנו מקבלים את המספר שלה. ניתן להציג את המקור באדובי אקרובט רידר. נלחץ על הכפתור חזור על מנת לחזור למסך התעודות וסיום.